אף קשיש לא יישאר לבד בחנוכה, זו המטרה של מיזם של תושבי הרצליה. מאות מתנדבים יפקדו את בתי הקשישים בעיר וידאגו שלרגע אף אחד מהם לא ירגיש לבד. שלום לאחת המתנדבות, נורית כהן. שלום וברכה. ספרי לנו, איך אתם מתכוונים להפיג את הבדידות לקשישים בעיר בחנוכה הקרוב? אז קודם כל זה לא רק בחנוכה, אבל אם אני מתייחסת לחג הקרוב, אני אספר קצת על מיזם הקשישים שפועל בעיר מזה כשש שנים ביוזמה ברוכה של גרעין תורני הרצליה ועזר מציון, ונכון להיום משמח 250 קשישים באמצעות מאות מתנדבים. אנחנו הולכים לבתי הקשישים, מדליקים איתם נרות, שרים שירי חנוכה, יושבים איתם, משוחחים איתם, נותנים להם תשומת לב. ושוב, כמו שאמרתי, זה לא רק בחנוכה, זה בעצם הייחודיות של המיזם המדהים הזה. כמה זה מקסים, וכשאתם מגיעים לבתים שלהם, איך הקשישים מגיבים? מה הם מספרים? הם מתרגשים מתשומת הלב שאתם נותנים להם? הייחודיות, כמו שאמרתי, זה שמגיעים אליהם הביתה. אתה לא מאלץ אותם לתת החוט, אתה ממש מגיע אליהם הביתה. הם מאוד מתרגשים. הם שמחים, זה מפיג להם את הבדידות, זה מוציא אותם מהשגרה. לצערי, בשלב הזה בחיים, את יודעת, השגרה שלהם כוללת תרופות, קצת טלוויזיה, רדיו, מדי פעם אולי איזושהי מטפלת שמגיעה אליהם הביתה. פחות אולי חשופים לתשומת לב כזו. אנחנו מגיעים לא רק מתנדבים, אנחנו מגיעים עם הילדים שלנו, שזה מדהים. אנחנו מגיעים כל המשפחה ובעצם חושפים את הדור הצעיר גם לערך נתינה, שהוא ערך עליון, וגם לאוכלוסייה הזו שהיא מבחינתם היא אוכלוסייה לא נגישה, את יודעת, זה משהו שלפחות כן. אני כשאני הייתי ילדה, בעיניי קשיש היה איזושהי דמות כזאת, אפילו אני אגיד קצת מפחידה. זה ממש מנגיש להם את הקשישים, אני יודעת ש... פשוט פרויקט מקסים, נורית כהן, תמשיכו בעבודת הקודש, תודה נכון. רבה. תודה רבה, אני רק חייבת לציין, דבר נוסף, זה לא רק בחנוכה, זה באמת לאורך כל השנה. אני באמת באמת קוראת בהזדמנות הזו, לכל מי שצופה, לצאת מאזור הנוחות, פשוט להירתם למיזם המדהים הזה, להתנדב, להכניס אור אדיר, ענק ולב רחב לתוך הבתים של הקשישים, זה יוציא אתכם עם סיפוק בלתי רגיל, אני מבטיחה. בהחלט, תודה רבה לך. תודה לכם.